יוטיוב, כאן יונתן, ואני הולך להראות לכם סרטון על הפרק 1 Clash of Clans של אטאק. אני הכנתי 5 דרכונים ו90 קשתיות. אני עזבתי את קיי גיימרס קלאן, הם לא יודעים לשלש את הקלאן, הם לא יודעים לשלש קלאנים. תצטרפו לקלאן הזה, זה קלאן אדיר, רצח, קלאן טוב. תסתכלו את הוור 23-0, והם תקפו רק 9 ו-23%. אתם מבינים, זה כל כך OP. טוב, אנחנו נתקוף רק בשביל עלות. אני אחזור אליכם כשאני מצא התקפה. ביוטיוב וחזרנו, כמה לוט, 200,000 מכל דבר, כמה לוט. אוקיי, מה שאנחנו נפזר את זה. אוקיי, נשים פה טיפה. נשים פה דרכון אחד, פה אחד. נוסיף את הקשתיות שתרמו לי בקלאן. נשחרר פה את המלך. אוקיי, כרגע הולך מעולה, אני מנצח את זה. חבים. אוקיי, שילשתי את השחקן הזה. נוב, לא יודע למחסן. טוב. אוקיי, יוטיוב, חזרנו לכם התקפה אחרי הרבה זמן. חיפשתי ולא מצאתי, ועכשיו מצאתי. די הרבה לוט, אתם לא חושבים. אנחנו קודם כל נהרוס את זה. הנה זה נהרס. אוקיי, אנחנו נפסדר את זה. אנחנו עושים פה את הכמות של הקשתיות. הרסנו לו את הכל כסף. בואו נראה סתם לאן זה ממשיך, ואחר כך נעבור לבא. ואנחנו נעבור לבא. אוקיי, יוטיוב, הכל מוכן אצלי, שכחתי להראות לכם. אני עכשיו עושה את ההתקפה, אני אחזור אליכם. אוקיי, יוטיוב, מצאתי את מי להתקיף. עלות של הרבה בחוץ, חוץ לי פה איזה 200 או 100. אז אוקיי, בוא נתקוף. אני אשים פה ירוס את הלוט. אוקיי, בינתיים הולך סבבה. הקשתיות שלי פה.
יותר. עכשיו אני אפזר אותם פה. שים את זה. ואת זה פה בכוונה. אוקיי. לכסף. יש לי כוכב אחד. אוקיי, נראה לי שכבר אין פה עד כדי ככה. נעצור ונגיד יאללה.